אז הגענו ל-10,000 צפיות. יו יו, 10,000 צפיות בעיר תחתית, תודה רבה לכולכם שראיתם, זה מגניב מאוד, זה סרט באורך של שעה ומשהו, 10,000 צפיות ביוטיוב. תודה רבה לכם שראיתם, זה פשוט מגניב לדעת שהגענו לכל כך הרבה אנשים. כן, תודה רבה באמת לכולם. והחלטנו גם להראות את כל האנשים שרשמו תגובות שבתכלס בעזרת כל החבר'ה האלה, בעזרתכם, הסרט הגיע ל-10,000 צפיות, ובעזרת השם יגיע ליותר גם, אנחנו מכוונים לכמה שיותר. אז אנחנו נתחיל עם התגובות, כאילו תגובה ראשונה זה תגובה של עמרי, שהוא אמר שהיה לו כבוד לקחת חלק מהסרט המדהים הזה, אוהב אתכם מלא ותנו בשיתופים אנשים. כמובן מי שעדיין לא הבין את זה מהסרטונים שלנו, עמרי 69 סגל, זה האח הקטן של יוני. למה אתה מחייך? מה זאת אומרת למה אני מחייך? אני שמח שגענו ל10,000 צפיות, אני שמח לא, שכולם... לא, מה קשה? הוא היחיד בסרט שפרגן באמת, כל השאר השחקנים בסרט... לא רשמו עדיין שום קומנט, אבל בסדר. אבל הם שיחקו בסרט. אבל הם שיחקו בסרט. אגב, שחקנים ששיחקו בסרט, יש פה סקאי שזה לא רון אשר, זה ערוץ תמיכה של רון אשר, אחד מהרבה ערוצי תמיכה של רון אשר. והוא גם עזר לנו הרבה לקדם את הסרט, והרבה דברים אחרים הוא עזר לנו, אחלה בחור, מי שזה לא יהיה, אנחנו לא יודעים מי הוא, אבל הוא אחלה בחור, אני מקווה שזה בחור. הוא רשם בהצלחה, אני אפרסם אצלי שזה יעלה, ואל תגלו לי את הסוף, זה סרט שרואים בלילה, וזה נכון, זה סרט שרואים בלילה. וגם, אל תגלו לאף אחד את הסוף לפני שאתם מראים לו את הסרט. כן, בלי ספוילרים. זה סרט שרואים בלילה, כי זה סרט קצת... באווירה לילית, רואים את הסרט מצולם בלילה. הרמת את מי אתה מצלם? מה זה היה? קיצור... כן, כמו שאמרתי, סרט שרואים בלילה, כי זה סרט... טוב, נעבור ל... אתה עוד פעם מפריע לי, לא תהיה לי לדבר, אלא... טוב, לא משנה, נעבור הלאה, בסדר, הרסת את כל המומנטום. אופישל פורטי. זה אחד התגובות החזקות, ונראה לי האהובות עליי בתכלס. יש לו פה דברים. חן פורטי קוראים לו, הוא ראפר. ואחד התגובות החזקות הוא רשם. הוא רשם ציטוט עוצמתי מהסרט שנחרט לי בראש, העולם הזה לא טוב או רע, הוא מה שאנשים שמים בו, אפשר להכניס בו חמלה ואהבה ואפשר שלא. עכשיו, יש סיפור מאחורי הציטוט הזה, סיפור מאוד מעניין, בגלל זה אני כל כך שמח שהוא רשם את מה שהוא רשם. אחרי הציטוט הזה, כמה? מה גילד? יש, צהל הלך על השם. הכל בסדר. אוקיי. כשזה ייגמר, אנחנו נחליף סוללה. סבב. אומרים לי את היד וסמד. לא, כאילו, אני יכול לעשות את זה, אני לא רוצה להפריע לכם באמצע. אבל אתה הצלחת להפריע באמצע. אז אפשר... אבל למה זה לא בלי סוללה? כמובן שאנשים מחליטים שהוא. אפשר להמשיך צלם עד שהסוללה נגמרת, ואפשר שלא. הציטוט הזה לא היה במקור בתוך הסרט, עשינו את הסרט, היה לנו את הקאט של הסרט ולא היה שם נאום כאילו על הצילומים האלה, זה היה חלק עם מוזיקה, זה היה חלק שקט שמראה צילומים של התרחשויות ולא היה שם את הנאום. אנחנו הרגשנו אבל שלסרט חסר קצת מסר, אנחנו באנו לעשות את הסרט הזה שהוא כיפי והוא מגניב, אבל באנו גם להעביר מסר, מסר שהוא נגד אלימות, מסר שהוא בעד אהבת חינם, מסר שהוא חיובי בסך הכל. אנחנו באים להעביר מסר חיובי, לא מסר שלילי כמובן. באנו להדגיש את זה דרך סרט שהוא מלא באלימות, מלא בשליליות, מלא בדוגמאות כאילו להרבה דברים, והיה חשוב לנו לעשות איזשהו מסר, איזה נאום שיעביר כמה אנחנו רוצים להביע לגבי זה, ולא רק להראות את זה. אז אנחנו כתבנו את כל הדברים שכתבנו לאורך כל הסרט, את כל מה שארנב מספר ליוזי, לעידו. הוא מספר לו כל הסרט דברים מסיימים ונותן לו ציטוטים קטנים ומסרים קטנים ומשמעויות קטנות, ובסוף הציטוט האחרון שהוא מה שהוא רשם פה, אנחנו נתקענו ולא ידענו איזה ציטוט אנחנו הולכים להכניס שבאמת יהיה שווה, שיהיה בו באמת אימפקט, שיהיה בו משמעות שיחדור לאנשים. ואנחנו נתקענו בשנתיים, חשבנו על ציטוט ולא היה לנו כלום. עד שבאמת, לא מזמן לפני שבאנו לסיים את הסרט ממש, פתאום זה עלה לנו. זה אשכרה עבד, מדהים, ציטוט שלקח לנו שנתיים להביא. אז זה מדהים שהוא שם לב לזה. זה טוב, טוב לדעת שמי שמתעסק בתוכן הכי חם ברשת יודע להגיע לעיר תחתית ולהגיב שמה. זה שמדבר בתחילת הסרטון נשמע כי דפק פקט שלם. ביום. שכן, אני כבר... תודה! אני כבר הסברנו שכאילו חטף כדור בראש פשוט וזה לא מדבר ככה. בקסטר, שהוא ראפר ממש מגניב, רשם תותחים, שזה בכלל מגניב. איך זה שאף אחד לא עשה לו לב? רגע, אני בשוק. תעשה לו עכשיו לב. הנה, תעשה בלייב, אתה מצלם. הנה, בקסטר, אתה תותח, תודה רבה על ה... אף אחד לא הגיב לזה באמת? אני, אבל... לא, לא מגיבים. הני, הני המקורית פה, אז לא כדאי שאנשים... את רוצה שכן נגיד שאת הני המקורית? ונצלם אותך, תיזהרי.
הני המקורית שמבוסס על הדמות היא נמצאת פה במקרה. לא, לא, לא. כתבנו את התפקיד בסרט בשבילה. אבל היא לא משחקת בסרט, כמו שהיא לא רוצה שיצלם אותה. כן, היא לא רצתה לשחק בסרט. כתבנו לתפקיד על שמה, היא לא רצתה לשחק. כל מי שכתבנו לו תפקיד על שמו, כאילו, בא לשחק. מי שבאמת רוצה, אתה יודע, מי שבאמת מכיר ורוצה לדעת מי זאת הני באמת, יכול לדעת קצת מידע באינטרנט ולגלות קצת על אח שלה. אדיר קולונה, ולראות קצת מי זה אדיר קולונה, גם אני היה לה גם כמה סינגלים, אבל לא משנה עכשיו. אני עונה עכשיו לבקסטר, אז תצלם את זה. פשוט סינגלית כל הזמן. למה אתה מתעסק בדברים שלא קשורים, גלעד? אני מנסה שאתה מסיח את הדעת. זה צלם גרוע. תודה לשמה. הוא תותח, אני ארשום משהו תותח. תותח, אתה תותח. אני רוצה להקריא את כל התגובות. תיכנסו, תראו את הערוץ של בקסטר. אל תצלם. תיכנס לערוץ שלו. גלעד, תראה את הערוץ שלו. קודם כל הוא עשה כמה דברים ששווה לבדוק. טוני טרונקס. הסרט ערוך בצורה מאוד מבולגנת לטעמי, אם כי כתוב לא רע בכלל, והסוף די טוב, שמסכם ונותן הרבה תשובות בעלילה. ויש כמה רגעים ממש סחורים ומצחיקים בסרט. המשחק של רוב השחקנים טוב, סך הכל נהניתי בהחלט שווה צפייה. ממש, האמת היא, מסכימה איתו מילה ומילה זה גול, כאילו. נראה לי שזה מה שאני גם עניתי לו. הנה, אני די אמרתי לו שזה ניסוח די מדויק, כי זה היה באמת ניסוח די מדויק, כל הכבוד. אחלה ביקורת, נהניתי לצפות. ספורטי. Five Big Game. שרשם, עכשיו אני בטיול שנתי של יומיים, ועוד 3 שעות אני מגיע לאכסניה ששם יושנים, ואני כל הערב אראה את הסרט. שזה נשמע כמו דבר ממש כיפי לעשות. הלוואי ואני הייתי בטיול שנתי עם פלאפונים, באותו זמן לא היה פלאפונים, כאילו כאלה, אייפונים. ועוד הייתי יכול לראות סרטים, יענו. אני לא יודע איך הוא ראה, אם הוא ראה באייפון או לא, אבל כאילו... עצם זה שאפשר לראות כל הדברים האלה. קיצר, זה למה עשינו את זה, זה למה רצינו להוציא את זה לאינטרנט. עצם זה שיש את כל הנגישות הזאת היום ככה לסרטונים ביוטיוב. אני הייתי בגיל של טיול שנתי, הלוואי ומישהו היה עושה סרט עם כל הראפרים שאני אוהב שהיו חזקים אז באותה תקופה, אני יודע שבק סמך וסבלין לנהל והצל, מישהו היה עושה איתם סרט ומעלה את זה ככה שאני אוכל לראות את זה איפה שאני רוצה, נשמע לי כאילו מגניב. בשביל זה עשינו את הדבר הזה, כדי שיהיה מגניב למי שרוצה לראות את זה. קקטוס, כפי שאתם רואים את התמונה? יואו, סרט ענק. מעליו יש לך את בר סורו שרשם נדיר. תודה. יארי נילה. ככה פותחים את הבוקר, השטג עיר תחתית, בהצלחה, נשמה. מונסטר. כמה זמן חיכיתי, עכשיו אני הולך לראות את זה, אני אחזור עם ביקורת הסרט. אני חושב שהוא חזר עם ביקורת, אנחנו נראה את זה יותר מאוחר. זה סוף סוף הלך, חיכיתי לזה כל כך, של Just Do Tan. חשבתי Just Do Tan. יצאתי מהכיתה בשביל לראות את זה. אנחנו... מעודדים את זה מאוד, מערכת החינוך היא לא משהו. צאו מהכיתה בשביל לראות עיר תחתית. שלא יתפסו אותנו עכשיו על זה, אני לא... לא, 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 תפסו אותנו, זה צאו מהכיתה לראות עיר תחתית. קיצור, עדן לוינטל, אלופים. עם מלא סימני קריאה, מעולה, אני אוהב את הסימני קריאה, רק למה יש ביניהם רווח בין האלופים, אבל לא משנה, מעולה, תודה רבה. DJST. מה זה ST? לא משנה. קיצור, כנראה, לא יודע, אולי נשאת את רוצה לשם שלו. רגע, שנייה, ניתן את הצעה רגע, אם יש פה משהו. אוקיי, יש פה מלא רימיקסים, מלא רימיקס. כולל רימיקס לטירקדי. רימיקס לטירקדי... אז אנחנו כבר אוהבים אותך. והוא לייק ראשון, כל הכבוד, לייק ראשון. אתם יוצרי קולנוע כל כך מוכשרים, יואב. ארדיטי. תודה רבה. כיף מאוד לשמוע את זה שאנחנו בכלל יוצרי קולנוע, כי אנחנו ממש רצינו להיות יוצרי קולנוע, ועשינו את זה במשך כל כך הרבה שנים בשביל להגיע למצב הזה, אז זה כיף, כן. היינו צריכים להיאבק על זה, כי הרבה אנשים אומרים לנו, אל תעשו סרט, מה אתם עושים סרט ועוד ליוטיוב, כאילו לא, מה אתם עושים סרט בשביל לשחרר אותו בחינם. אוקיי. הוא רשם סרט מדהים, תקדמו אותו ביוטיוב, תשלמו ליוטיוב. אז מודעה, שמקדמו סרטון. יותר חשפו לסרט, וזה יופיע בדפי בית של אנשים. על השקעה כזאת חייבת להיות לכם חשיפה. אנחנו גם מאוד תודה רבה על הביקורת המפרגנת. מאיר מנשה. רשם קומדיית אקשן, למי שלא יודע איזה סרט זה. שאפשר להגיד שזה קומדיית פשע כזה, אבל כאילו היינו נורא רוצים שזה יהיה כמה ש... אקשן, אבל אין לנו תקציב לעשות ממש סצנות אקשן גדולות. זה יותר קומדיית פשע שיש בה כמה שיותר אקשן שצריך. יש שם קצת אקשן בסצנות כאלה, כן, אבל כאילו...
אם היינו עושים אקשן, היינו רוצים באמת לעשות אקשן, כמו שמצפים היום מאקשן, כמו ג'ייסון סטאטה, דברים כאלה. בכל מקרה, מיכאל קדוש, כמה חיכיתי. תודה רבה, כי אנחנו גם חיכינו הרבה זמן, המון המון זמן. המון זמן. שש שנים עשינו את הסרט. יובל לשם, רשם אמינות 100 מתוך 100, שזה אדיר לרשום דבר כזה, תודה רבה. כן, אני חושב שהוא מתייחס לזה ששחררנו את הסרט, מתי שאמרנו ששחרר אותו, שמופיעים בו, כל מי שאמרנו שיופיע בו. לא משכנו אף ולא, לא. פשוט סיפרנו את האמת. בסדר? לא, כמה זאת מוסיקלית. מה יש? הני או הני? מקס ברי שב. רשם יש, אני מניח על זה שהסרט יצא, אני חושב. כי לא נראה לי שהוא היה שמח שהרגו את עידו בסוף. שהוא סיים לראות את הסרט ופשוט רשם יש. יש! סוף מר. זה ספוילר מה שעשיתי עכשיו. בוא נמחוק את זה, נעשה את מקס ברי שב מההתחלה. לירון אהרוני רשם תותחים. לירן. אוקיי. לירן, ואני לא יודע לקרוא. מסתובב שאתה לא יודע. לירן אהרון, מתותחים. בואי. עכשיו, מונסטר חזר עם ביקורת לסרט. שיו, וואו, אחלה. שאני אגיח את האמת, אני... רק בגלל שהוא השאיר אותי במתח, אני הייתי לחוץ קצת, כאילו, מה הוא יחשוב? חם לנו להתעניין. עכשיו, אני אחזור עם תגובה. אולי אני כזה רואה ואז רואה. זה אחלה תרוך, בטח. לא, שיו, וואו. תודה, אחלה תגובה. אחלה תגובה, בטח. בולט קלאב אמר שיוזי ובום שחקנים אש וחובה עוצרת. אני מסכים איתו לגמרי, אני חושב שזה רעיון אש. חובה עוצרת. וזה משהו שכולם אמרו לפני שהסרט יצא. כל מי שידע על הסרט וראה סצנות מהסרט, ישר אמר על יוזי ובום, שהם שחקנים מדהימים ואולי הכי טובים שם. ואנחנו בכללי תמיד ניסינו לפרגן ליוזי בתור שחקן, הוא לא כל כך עניין אותו, לא כזה שינה לו, כי הוא כזה... הוא טיפוס כזה. הוא שחקן מטבעו. הוא יכול לעשות הכל. הוא אומן מטבעו. הוא לא בכך רוצה לעשות הכל, אבל הוא יכול לעשות הכל. בשביל החברים שלו הוא יהיה גם שחקן אם צריך. שיחק גם בסרט הראשון שלנו להתעורר בחלום. כן, והוא שיחק מדהים. ובום! בום אין לי מה להגיד, בום שחקן... בום גם יצור של כישרון, אין מה להגיד פה, כן? אתה יודע שראיתי אותו היום מנגן בגיטרה בלייף, לא גם למד נגן בגיטרה. אני לא מתפלא שהוא ילמד גם לתופף אם צריך. יוסף חיים חרואני. צה, אבל יש אפשרות להוריד את זה? יש אפשרות להוריד את זה, אני לא יודע למה. יכול לראות זה בחינם מתי שאתה רוצה ביוטיוב. כן, אין פה ממש, אנחנו לא... אם יש לך DVD, אני יודע, וזה, סבבה, אין מה לעשות. בכיף, תמיד אפשר להוריד את זה מיוטיוב גם ככה, כי זה לא בעיה. עודד אליאס, תעשו סצנה לכל שחקן. לא הבנתי את זה בדיוק, כי אנחנו עשינו סצנה לכל שחקן, לא? אנחנו שחררנו לחלק נרחב מהשחקנים לפני סרט סצנות. אז אני לא הבנתי בדיוק מה זה אומר. חולה אחי. שזה ציטוט מהסרט. זה תום צובוטרו? תום צ'ובוטרו. צ'ובוטרו. זה פשוט חולה אחי, כן. זה ציטוט מהסרט. כוס עמק רשם שזה סרט ענק. ועשה לנו ככה עם היד. תגובה ענקית. דוד מנקה רשם, סוף סוף. סרט איכותי כמו שצריך, שזה בדיוק מה שאני רציתי לשמוע, כי זה בדיוק מה שאנחנו רצינו לעשות. כי אחרי כל הסרטים הישראלים שראיתי במשך כל כך הרבה שנים, כל מה שעבר לי בראש זה למה אי אפשר לעשות איזשהו סרט איכותי כמו שצריך. מה שהניע אותנו לעשות בסרט הזה בתחת, זו התגובה של דוד מלכה היא פשוט. תגובה איכותית כמו שצריך. כן. דביר, אתה הולך פשוט לצטט את התגובות של כולם עכשיו כאילו ולהגיד שזה. זה דביר כהן. דביר כהן, יפה מאוד, סרט טוב, רואים שהשקעתם מחשבה בזה, אתם מלכים. אוקיי, דביר, אתה מלך. כן, אנחנו השקענו בזה הרבה מחשבה בסרט הזה, ואני שמח שהוא רואה את זה, לא כולם רואים את זה. אפשר לקרוא תגובות גם? את יכולה, ולמה? את רואה בכלל משהו משם? כן. את רוצה משקפת? אז בואי תקריא את התגובה הבאה. בואי תקריא תגובה אחת. הני המקורית תקריא תגובה הבאה. היא תקריא. את התגובה של תום הרמה. איפה זה? אמרת שאת רואה, נו מה? לא, הוא מסתיר לי במצלמה. הוא גילה את הבן זונה, מה? ראיתי הכל והעלילה כל כך טובה, אתם מוכשרים. וואה, היא יקרה, אבל היא לא יכולה. אבל היא לא הגיב על הדבר. לא הגיב כי היא לא עשתה את הסרט. נכון. אפילו לא הייתה שם. אני יכולה להגיד לכם שאני... היא הייתה בחזרות. היא הייתה בחזרות, כי כן, כמו שסטטיק עשה אודישני. העלילה באמת חשובה לנו, אנחנו במקור תסריטאים, אז מן ההיגיון, החלק שהכי מניע אותנו זה העלילה. את נכנסת לי במילים גם. יענו, קומה. אין לך להגיד על הקומנטס, אז לא, זה כאילו... תמשיכי לקרוא, נו בסדר. דוד רשם, לב לב, וואו וואו, איזה סרט. טינג טינג, סרט יפה, אהבתי. זה תגובה מאוד אמוציונלית, וזה בדיוק מה שכיוונו אליו. דוד המלך. המלך. חזק קקקקק. קיצור, כנראה שזה ונום ספיידרמן. ונום ספיידרמן, רשם לנו חזק קקקקק, אחד הסרטים, שאני לא ידעתי שהוא יודע עברית, אבל היי.